ושירה נמצאים בגרנד קניון ביום שבת בצעירה גדול. תראו איזה מקום גדול, ענק. תראו איזה מקום גדול. יש הכל, סופר פאנק, קניון, קסטרו, מקדונלדס. וואו, תראו איזה מקום ענק. הכל מכל, הכל מכל. נכון, איך שירה, כיף? ומה זה המקום הזה? לאן זה עולה? לא יודע, נראה לי זה מחסני חשמל. ממש טוב. אם אנחנו עולים ולא מתעייפים, אז בוא נעלה. נכון? יום שבת בבוקר, הכל מפוצץ פה. רגע, מה יש פה? או, מחסני חשמל. קיצור, הכל יש פה. טוב, בואי נרד, אין פה מה לעשות. בואי נרד. מעלית? לא, עדיף פה, לא? בואי. זה פשוט לעלות ולרדת, זה כל העניין.